וידבר אדוני אל משה ואל אהרון לאמור, זאת חוקת התורה. אשר ציווה אדוני לאמור. רבי יוסף פתח. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל. תח הזה. שימו לב מה זוהר הקדוש אומר על התורה הקדושה. מילין דאורייתא, קדישין אינון, עילאין אינון, מתיקין אינון. אומר עליהם שלושה דברים. קדישין, קדושין, עילאין, עליונים, מתיקין, מתוקים. זה הכוח של התורה. מה ראה לנכון להגיד כאילו את זה? או למשל, מה זה רלוונטי למשל לתקופה שלנו, להיום הזה? שצריך להגיד לנו את זה. אז הוא אומר, תשמע אותו. הוא ראה. מילין דאורייתא קדישין, אינון. התורה, הדברים שלה הם קדושים. וההבל פה של האדם שמתעסק בה, לא מעלים ולא מורידים ממנה. במילים פשוטות אומר הזוהר הקדוש, שהכוח של התורה הקדושה, כמו אותו היום שניתנה על הר סיני, יישאר הכוח, תישאר העוצמה של התורה הקדושה כל הזמן. לעתים אנחנו מתעסקים בתורה ומדברים כל מיני גם עניינים של חולין קצת, של להמחיש, להסביר, כדומה, לא מורידים מהקדושה שלהם. עוד אומר, וכן עילאין אינון, עליונים הם, ואינם יורדים ממעלתם הראשונה, אלא בקדושתם נשארים כמו בשעת נתינתם. ועוד הוא כותב, מתיקין אינון, שהם מתוקים לישראל, ויהיו מתוקים לישראל בכל הדורות, כל הזמן, גם עכשיו אנחנו בתקופה שלנו, דברי התורה יהיו מתוקים כמו בשעת נתינתם. כי זאת מורה כאילו מראה באצבע, מה כתוב? זאת התורה. הוא מראה, למדנו פעם, אם אתם זוכרים, כל מקום שאומר זה, כזה ראה, זה ייתנו וכו', הוא מראה לו ממש. והיינו שהוא אומר זאת התורה, כמו שהיא עתה. כלומר, כמו שעכשיו התורה הקדושה, למעשה היא באותה מידה, באותה כוח, באותה עוצמה, כמו שבשעה שנתן אותה משה לבני ישראל. הסבר נוסף, שאנחנו היום, בשעה שאנחנו יושבים ולומדים את התורה הקדושה, אנחנו צריכים שתהיה בעינינו כמו באותו זמן, באותה עת שניתנה על הר סיני. עוד פעם. אותה התלהבות. עוד פעם. הרי איך הם היו? זה אומר שתמיד טלפונים. שלושה ימים אל תגשו אל אישה, ותקדישתם ויהייתם קדושים, נכון? והכברת את ההר וכו'. והיו מראות בניגוד לטבע, וכל השופר הולך וחזק מאוד. משה מדבר, ואלוקים עוננו בכל, יעננו בכל. זה היה מחזה מרגש ביותר ועליון ביותר. זה היה המחזה הכי גדול של בריאת העולם. אוקיי, אז אנחנו צריכים, זה ההסבר. אנחנו צריכים, בשעה שיושבים ולומדים תורה, צריכים לתת לעצמנו את ההרגשה שעכשיו אנחנו מקבלים אותה מהר סיני. עכשיו, ממש ככה. לכן, הוא אומר, שיהיו בעיניך כאילו היום, קיבלו אותם. הוא מביא ראיה לעניין. איך כתוב? הנחמדים מזהב ומתוקים מדבש ונופת סופים. דוד המלך מעיד על עצמו, גם עבדך נזהר בהם. למה? בשומרם עקב רב. זאת אומרת, אפילו הפשוטים, הדברים, המצוות, לכאורה הקלות וכו', הכל היה תחת פיקוחו
לקיים את מאמר, הפסוק שהוא אמר, נחמדים מזהב ומתוקים מדבש, ומנופת סופים. אז אם כן, זה הכוח של התורה הקדושה, וכך אנחנו צריכים לראות אותם בשעה שלומדים אותה. ואומר דבר נפלא, אומר, תשמעו אותו. אומר, מה זה עיקר החמדה בדברים של קדושה? אומר, הוא מפזרב, שהוא מורה על מה? על היותם עליונים, לפי שאינם יורדים ממעלתם. ומתוקים מדבר, זה המתיקות של התורה. אבל הרעיון שהוא רוצה ללמד אותנו, שאינם יורדים ממעלתם. מעניין. לפני דור למדו תורה? לפני שני דורות למדו? לפני 20 דור למדו תורה? תמיד למדו תורה. אבות אבותינו, קדושי העליון היו, ולמדו תורה? אותה מתיקות שהייתה להם כשלמדו. הרמב״ם, רבי עקיבא, התנאים הקדושים. אותה מתיקות, אותה עליונות, אותה קדושה שהייתה להם, יש גם לנו היום. מה כוח של התורה. ולכן, זה התכלית שלנו, אנחנו בשעה שלומדים, שצריכים לראות את עליונותה, קדושתה, ואת הכוח והעוצמה שלא יורדת מהמעלה שלה, כמו שהיה ביום נתינתה על הר סיני. חד וחלק. אז זה הרעיון. לכן הוא כותב, מה זה השתדל באורייתא? מי שמשתדל בתורה הקדושה, הוא אומר, כאילו קיים כל יום על תורה דסינא וקבל אורייתא. עכשיו אנחנו יושבים, משתדלים בתורה הקדושה, לומדים. הלימוד הזה, זה כמו שאנחנו עכשיו, בשעה הזאת, מקבלים את התורה על הר סיני. חד וחלק. וכך גם, וזה העיקר, אנחנו צריכים לראות את זה. ונוח ושלום, כאחריין, בתומו הולך, עולם כמנהגו נוהג. לא, אלא כל זמן שבא ללימוד, הוא צריך לראות את כוח והעוצמה של התורה כמו שיחשב על הר סיני. ואז ממילא היא תהיה מובנת לו, הוא ישמח בה, והיא תהיה לו מתוקה מדבש ומנופת סופית. זה הכוח שלה. היא לא עומד כל יום על הר סיני ומקבל את התורה. מאותה מדרגה. אומר, עד אהוד הכתיב, היום הזה נהיית לעם, וכך העמידו את החברים. אם נסכם את המהלך הנפלא הזה של הדבר הזה, כל אמת שאנחנו יושבים והוגים ועוסקים בתורה, ככה צריכים לראות אותה. דברי התורה הם קדושים, הם עליונים, הם מתוקים, ומקיימים הנחמדים מזהב ומפז דרב, ומתוקים מדבש ונופת צופים.